מה שלום חבר'ה, כאן פה בסרטון חדש, ואנחנו שמים סרטון על מקום... תזכיר לי מה השורות שוב? קאט. דבר ראשון, תזכור את השורות שלך. דבר שני, תעשה את זה עם יותר אנרגיות. מה יותר אנרגיות אחי? זה 11 בלילה. אין לי כוח לחרא הזה. אני רוצה ללכת הביתה לישון. אבל אין מה לעשות, זאת העבודה שלנו, ואם לא לעשות אותה לא יהיה ציון, ואם לא יהיה ציון אני אחליף אותך בשלב. אני עושה עכשיו? כן, אתה. טוב, נו. עזבו את זה, זה כנראה סתם חזיר בא. טוב, בוא נסיים עם זה כבר.